בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה השגרירה האמריקאית בבוקרס, קטלין קוואלק ביקרה לאחרונה במכון הלאומי לחקר השואה אלי ויזל ברומניה. ניהלנו דיאלוג כן מציאותי ומעמיק על מאבק באנטישמיות ודיבורי שטנה, קידום חינוך של השואה. וארגון המוזיאון הלאומי לתולדות היהודים והשואה ברומניה מסר המכון. המרכז למעקב ולמאבק באנטישמיות ברומניה עם שיאי רומניה, הגיש לתובע הכללי של רומניה תלונה בנוגע לדף פייסבוק, בו פורסם קליפ וידאו המקדם את דמותו של מרשל יון אנטונסקו, בעל בריתו של היטלר, שהורשע והוצא להורג בגין פשעי מלחמה. הקליפ נוצר בעזרת האפליקציה מסוג AI, מה שמאפשר יצירת אנימציה, וידאו ואודיו מסוג חדש. הקליפ הזה פותח עידן חדש בהכנה והפצה של חומרים המשמשים את מי שפועל למען שיקום תדמיתו של המערשל יון אנטונסקו ושל אנטישמים ופושעי מלחמה אחרים, כך מאמינים באמצעי רומניה. הפרסום והשידור של הקליפ הזה, מכירה ללא הפרעה של ספרים עם אותם המסרים, השידורים האנטישמיים והכחשות השואה המשודרים ברשת, הם לא רק הפרה בוטה של החקיקה שזוכה לשבחים מהרשויות, אלא גם התחסה של מי שהתחייב בפני הקהילה הבינלאומית להילחם באנטישמיות ובהכחשת השואה ברומניה. המרכז מפנה את תשומת הלב לעובדה שהקליפנל מופץ בעמוד פייסבוק עם עשרות אלפי חברים ועוקבים. העמוד מוקדש לפעילות מסחרית, מופנית לקהל הרחב. שמושכת מספר רב של מינויים שהם אנשים נורמטיביים, לא קיצוניים ולא חריגים. התלונה מתייחסת גם לקליפים שפורסמו בטיק טוק, המקדמים את תדמיתו של מרשל יון אנטונסקו ואת התנועה הלגיונרית, קבוצה פשיסטית ברומניה מהתקופה 1927-1941. בדוח האחרון שהוציאה ועדה ליישום האסטרטגיה הלאומית למניעה ולמאבק באנטישמיות, שנאת זרים, רדיקליזציה ודיבור שנאה לתקופת 2021-2023, דווח על מעקב יעיל על חומרים מסוג זה. כיצד ייתכן שהחומרים האלה, המפרים את החקיקה בצורה בוטה, מופצים ברשת ללא הפרעה, שעלו מגישי התלונה? לא ניתן להצדיק ולסבול את הפצת חומרים הרוויזיוניסטים בסביבה המקוונת על בסיס הזכות להבעת דעות חופשית, לא כאשר מטעמי היגיון ושכל ישר קיימת חקיקה האוסרת את הפצתם, הוסיף המקור המצוטט. כפי שאמרנו בעבר, העובדה שאף רשות לא מגיבה, העובדה שהחומרים האלה מסתובבים באופן חופשי באינטרנט, העובדה שהטובים דוחים את התלונות שלנו בטענה שלא סיפקנו להם נתוני זיהוי וכתובות של מי שמפר את החוק, מצביעים על סתירה חמורה ומטרידה בין ההצהרות הפוליטיות שנמסרו שוב ושוב בנושאים אלה לבין המצב האמיתי בשטח. בהקשר זה, כמו במקרים אחרים עליהם דיווחנו בשנים האחרונות, אנו מבקשים שוב את החלת החקיקה ויישום האמצעים הנדרשים להפסקת הפצת חומרים אלה במרחב הציבורי, כתב המרכז לניטור ומאבק באנטישמיות ברומניה בסיום התלונה. נמשכת תוכנית מחנות הקיץ היהודיים ברומניה. התוכנית הורגנה על ידי הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה והמרכזים הקהילתיים היהודיים JCC בשיתוף עם JDC, American Jewish Joint Distribution Committee. ילדים בין הגילאים 6 עד 15 השתתפו בקייטנת יום שתתקיים במרכז הקהילתי היהודי JCC בבוקרסט בין 21 ועד 25 באוגוסט 2023 מיום שני עד יום שישי בין השעות 8 בבוקר עד 4 אחר הצהריים. במהלך הקייטנה ילדים יקבלו ארוחת בוקר וצהריים. צוות המדריכים בראשות רועי שרון ילווה את הילדים בסיורים בבוקרשט, יעבירו שיעורי קרב מגע, סדנאות יצירה ויבקרו בפארק מים. כמו כן יבקרו בבית הכנסת בקבלת שבת.